תגידו, כמה חשוב להיות בסביבת עבודה נעימה? לא סתם לחצתם על זה. אז יאללה, בואו נתחיל. במרכז אזור התעשייה של בני ברק, דקה מקניון איילון, בסמיכות לכביש 4, הוקם בניין חדשני במיוחד עבור ישראכרט, עם נגישות לתחבורה ציבורית וחניונים במרחק הליכה. בתוך המבנה, בין חללי העבודה, תמצאו בחירה בין 3 סוגים שונים של מסעדות במחיר מסובסד, חדר כושר, חדרי הדרכה, חוגי יוגה ופילאטיס, חדר הנקה, בית כנסת. בקיצור, כל מה שנותן לך או לך את סביבת העבודה הכי נוחה וכיפית שיש. בין לבין, אם בא לכם לנשנש כריך עם איזה קפה טוב, יש גם את זה בקפיטריות בכל הקומות. נכון, בכל הקומות. טוב, חבר'ה, מה קורה? הוא גונב לי פוקוס. אנחנו סיכמנו שאני הפרזנטורית, לא? אגב, התרבות הארגונית בישראכרט מאוד מפרגנת. משקיעים ברווחת העובד ומסתכלים מעבר לתוצרים שהוא נותן. מה זה אומר? שאם בא לכם גם לעבוד מהבית, מאפשרים עבודה היברידית. אבל רגע, מי לא רוצה לדעת שיש לו גם אפשרות לקידום וצמיחה בתוך המקום שבו הוא עובד? אז בארגון שיש בו ריבוי מערכות, אתם לא תחומים לנושא אחד. בישראכרט המעבר שלכם בין תחומים טכנולוגיים שונים הוא אפשרי. פה, קולם של העובדים והמנהלים נשמע, ומעודדים ראש גדול, עבודת צוות, יוזמה ורעיונות חדשים. אז אם את או אתה, עם יכולת למידה, רצון להתפתחות אישית, סקרנות ויוזמה, עם אמונה שאפשר לעשות שינוי, להתקדם ולהרגיש חלק, זה המקום הנכון עבורכם. בואו נסכם את זה ככה. אין מי שלא מכיר את ישראכרט. זהו ארגון עצום בגודלו שמספק ביטחון ויציבות עם תנאים טובים, לצד אופי דינמי שפתוח לשינויים. תחומי העניין הם רבים, וסביבת העבודה חדשנית עם יכולת התפתחות אישית. במציאות של היום, מי לא חושב על זה?